האות יוד. שלום ילדים, קוראים לי ורדינון. ברוכים הבאים לחנות האותיות שלי. חנות האותיות של ורדינון. כאן תוכלו לקנות פירות, ירקות, צעצועים ואפילו מתנות. אבל הכל תלוי באיזה אות. בכל יום אני אגריל בגורל אות אחרת. ואני אמכור כאן בחנות רק דברים שמתחילים באות הנבחרת. רוצים לגלות איזה אות? האות יוד. היום אני אמכור בחנות האותיות רק דברים שמתחילים באות יוד. היי, שלום חבובי. הנה חבובי, הוא מגיע. חבובי! היי, שלום חבובי, מה שלומך ואיזה כיף לפגוש אותך בחנות האותיות שלי. שלום ורדינון, מה אתה מוכר היום? היום אני מוכר בחנות האותיות רק דברים שמתחילים באות יוד. יופי, אז אני רוצה לעשות לך חידון. חידון שמתחיל באות יוד. חידון? אני כל כך אוהב חידונים. טו-טו-טו. חבובי, אני מוכן ומזומן לחידון. מעולה. חידה ראשונה. איזה מדינה הדגל שלה בצבעים כחול ולבן, והיא גם יפה וגם פורחת? איזה ארץ שהדגל שלה כחול ולבן והיא מתחילה באות יוד. אני יודע, המדינה שלנו, ישראל. חבובי, המילה ישראל מתחילה באות יוד. ישראל. נכון מאוד, ארץ ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת. ותסתכל על הראש שלך, יש לך קרחת. מה? חבובי, אולי מספיק עם השטויות שלך, לי יש קרחת. אוי, אתה מוכן לשאלה הבאה? מוכן ומזומן. אז ככה, את החושך הוא מאיר, סביבו המון כוכבים, והוא בצבע לבן. סביבו המון המון כוכבים. הוא בטח צריך להיות למעלה בשמיים המון כוכבים. ירח. ירח, חבובי. המילה ירח מתחילה באות יוד. ירח. ואתה שוב פעם קרח. מה? חבובי, אולי מספיק כבר, נו. אתה יודע מה? עכשיו אני אחוד לך חידה. תקשיב. הם גדלים בגינה בכל מיני צבעים, ואם נאכל אותם, אנחנו נהיה חזקים, גיבורים ובריאים. מה זה יכול להיות? אולי פירות? אולי ירקות? נכון מאוד חבובי, פירות וירקות. אני יודע, כמו השיר, אכלו פירות וירקות, זה בריא לגוף ולעצמות. תסתכלו עליי, אני בריא, כי בכל יום אני אוכל ירק ופרי. נכון מאוד, המילה ירקות מתחילה באות יוד. ירקות. טוב, עכשיו עוד שאלה. היא עפה בשמיים, היא הביאה לנוח את ענפי הזית, והיא מסמלת את השלום. חבובי, את זה אני יודע, את זה אני יודע. יונה, יונה. היונה הביאה לנוח אחרי המבול את ענפי הזית. יונה. המילה יונה מתחילה באות יוד. יונה. היונה גם מסמלת את השלום. נכון. יונה מסמלת את השלום, אז שלום שלום וביי.
אני הולך. חבובי, אבל אנחנו באמצע חידון, לאן אתה הולך? חבובי, חכה רגע, מה? אנחנו באמצע חידון, הוא הלך. חבובי! בואו נשחק משחק. אתם תצטרכו לגלות איזה מילה מתחילה באות יוד. מטריה, חזיר, פרה, יהלום. אז איזה מילה מתחילה באות יוד? נכון מאוד, יהלום. יהלום נוצץ ומבריק. המילה יהלום מתחילה באות יוד. יהלום. בואו נשחק שוב. יד, עגבניה, זבוב, גדר. אז איזה מילה מתחילה באות יוד? נכון מאוד, יד. המילה יד מתחילה באות יוד. יד. תמשיכו לשחק את המשחק הזה עם החברים, עם ההורים, העיקר שתהיו אלופי האלופים. חנות האותיות של ורדינון, שלום! שלום ורדינון! היי! שלום אריאל! מה שלומך? איזה כיף לשמוע אותך! היום אני מוכר בחנות האותיות. אני יודע, אתה אות יוד. נכון מאוד! אות יוד. אריאל, איזה מילה אתה מכיר שמתחילה באות המיוחדת הזאת? אני מכיר המון מילים. למשל המילים ילד מתחיל באות יוד וגם ירוק מתחיל באות יוד. נכון מאוד. גם יפה מתחיל ביוד. אני יפה. כל הכבוד לך אריאל. ביי ורדינון, אני הולך לשחק. ביי ביי אריאל, להתראות. ואתם חברים, אתם כבר מוכנים, סיימתם בהצלחה את האות, וזה הזמן לעבור לאות הבאה. אבל זה כבר יקרה בפעם הבאה. ביי!